אז מה קורה חברים? כאן רום בעוד סרטון חדש. פעם אנחנו אצל גל חברים. אז כן, כפי שאתם רואים, תראו קארד מאסטר. אנחנו הזמנו לזה לפני יומיים וחצי, זה הגיע. ובואו נראה מה יצא לנו. נחזור אליכם שנפתח את הקופסה. טוב חברים, כפי שאתם רואים, עבדנו את הדבק. פותחים. וואו. אין פה אחד מזויף. תראו, הנה גם קלף כבר יצא. תראו, כזה. יואו, תראו כמה. הם שמו לנו בטעות קלף בונוס. הם שמו לנו קלף בונוס בטעות. תראו. אף אחד פה לא מזויף. תבדקו. אני עושה לכם 5 שניות לבדוק. יופי. אז בואו נמשיך. אז נחזור אליכם שזה על השולחן. טוב חברים, אז הנה זה. עכשיו רום יראה לכם אותי. הנה ככה גל. אז כן חברים, זה אני. אם אתם רוצים כאלה דברים. זה מקארד מאסטר, תרשמו בגוגל, אבל אני רק תראו, קופסה ענקית, ונחזור אליכם כשהיא פתוחה. ותראו קלף עצום. זה יותר עצום מהעצום. טוב חברים, כפי שאתם רואים את זה, אז אנחנו מזיזים את זה. אז קודם נפתח את זה ונחזור לכם כשזה פתוח. טוב, אז כן חברים, כפי שאתם רואים, פתחתי, אז עכשיו גל יחזיק כך. אז כן, 3 קלפים, זהו. יש כאן בזה רק 3 קלפים, והם הפוקימון האהוב עליי, זה וזה. תראו. ניתן לכם לעבור. 3 יש. תראו. וכל זה ממחביסה כזאת. ונחזור לכם שכל זה פתוח. אז כפי שראיתם, כל זה יצא. והנה הפוקימון. עכשיו תראו אותי. אוקיי, למטה. תראו חברים. מה לעזור. יש כאן גם את זה, תראו אם בא לכם. ויש כאן גם, לא, תראה, ויסטה. מה? יאללה חברים, כפי שאתם רואים זה היה ככה ממוקם. עכשיו כל אחד מאיתנו ייקח 4. נחלק את זה בשיטה של פעם. ונמשיך שלכל אחד יש אחד. רגע, קודם תראו. זה קלף יותר עצום מהעצום. ותראו, יש גם תראו איך פותחים את זה. ככה זה פותחים בנפרד. יש גם 2 קלפים רגילים, תראו. זה וזה. ומי שלא הבין, הקופסה היא שלו. אז שלו. נחזיר אותם לכאן. שלו, אם אתם רוצים להשיג, תרשמו את השם. לא ניתן לכם. כאילו, תרשמו. אם אתם רוצים לקנות את הקופסה הזאת, אז ברור. תרשמו קארד מאסטר. אני חושב שעשיתי את זה הפוך. הנה, אז... רום, תראה מה שקיבלת רשום פה על הקופסה, רום, תראה. כן, ויסלארפ. תראו, ויסלארפ. עכשיו, איך שלא אומרים וזה. תראו, זה אותו דבר. יאללה, אז כן חברים. בואו נעשה אפקט. יאללה, אז חברים, גל ואני נעשה ונראה מספריים ונחזור אליכם כשזה מחולק. רום ואני מחלקים בדרך הישנה ונראו מספריים, רום. אז כן חברים, כפי שאתם רואים, הצלחתי. אני חושב שאני אבחר בך. מי? בולבול, סתם. מי, נו? מי בחר? אני בוחר בו, ונחזור לכם שכולם נבחרו. אז כן חברים, כפי שאתם רואים, זה מה שאני בחרתי, זה מה שגל בחר. וגל עכשיו יצלם לכם, כאילו נפתח כל קלף, ותראו. הנה, רגע, תראו, בואו נפתח את זה. תראו איך פותחים. גלגולים לחלק כזה עד שאני אפתח. יופי. אל תשכח שכל חפיסה שמים מעליה את מה שקיבלנו. טוב, אז רום, בטעות ראיתי סוג מים. בואו לא נראה לצופים את הקלפים, שנייה. נחזור אליכם שהקלפים מוקמים שלא תראו, ואז נראה לכם אחרי זה שהם הפוכים. ביי. יאללה. אז כן חברים, זה מה שקיבלנו, ונחשו את האנרגיה. איזה אנרגיה אתם חושבים?
אש, אדמה, מים, עין, אדמה, לא. אני פשוט, ואני אומר אש. היפנוזה. ועצרנו אדמה. וואי, תראו איזה יפה זה. ועכשיו יצרנו אותו. הוא גם אדמה. וואי, אנחנו מזליסט אדמה. אוי, יצא גם את זה. גם את זה לא ראיתי. מים. בואו נראה. אוי, איך הקרוס. הביא, לא כזה צריך. קלף המיוחד. עין. הקלף המיוחד הוא יהיה... וואי, אחלה. עכשיו תורי לפתוח את הדבר שלי. עכשיו גל, אז אני אצלם אותו ונחזור לכם בקרוב. טוב, אז יאללה חברים, גל פותח, בואו נחכה לו. לאחר 15 דקות. כפי שאתם רואים, גל בדיוק פתח. ונחזור אליכם כשנעביר את הקלפים. טוב, אז יאללה חברים, תראו את זה, אם אתם רוצים. ונחשו את האנרגיה. אני מאמר מים. בואו נראה. לא ראינו בכלל אותה אנרגיה. לא ראינו אותה אנרגיה. כי גל עושה מלמעלה למטה, אתה אמור לעשות ככה. לא, אתה לא חפש את האנרגיה ואז תראה לנו. מה? איזו אנרגיה? אנרגיה זה זה. אז יאללה חברים, האנרגיה שלנו זה עשב. ובואו נראה מה הקלף הבא. יש פה אחד הדמות האהובות. לא, פשוט אתה שם ככה. וזה אני אראה לכם ככה. יש לי אותו בשייני. די, נו, תמשיך, יאללה. אחלה פוקימון. תראו, אל תשכחו לו מזויף, יש כאן גם את הברקודים שזה לא מזויף. יאללה, תמשיך. אחלה, תראו מי יצא לנו. ספריטום. יצא גם אותו, אחלה. בוא ניסה לתפוס וגם הצליח. אמרתי שיש... הפיתוח של מי שאהוב עליי. אחלה. ואני חושבת שזה הקלף האחרון. לא, אז יש עוד קלף אחרון. וזה הקלף המיוחד, לא יצא לנו כזה טוב. אז עכשיו בואו נעשה לכם ספיד רן. תראו. עכשיו אנחנו נשים לכם ספיד רן. יאללה, גל, אתה גם פותח איתי. פשוט פתח. אז כן, חברים. רגע. בואו נשים כאן את הקלפים האלו. יאללה, אז... לא מסתכל, ננסה לפתוח את זה עכשיו. כמובן שלא מצליח. יאללה, אז כן, חברים, מעבירים 4, קודם כל. אין לי כוח לחכות עוד 15 דקות, אפשר עזרה? שנייה. יאללה, חברים, אז מעבירים 4 קלפים. 1, 2, 3, 4. נחשו את האנרגיה, אני מאמר עין. בואו נראה. לא ראינו את האנרגיה. זה בטוח שזה הקלף המיוחד, כי אני לא מערבב את זה טוב. זהו, אחלה. זה. אני חושבת שעכשיו זה אנרגיה? לא. ועכשיו אני אומר עין. עין. עין, אין כאן אנרגיה, עין. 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 האנרגיה הייתה האחרונה, כפי שאתם רואים. ויאללה, אז כן, זה היה מהחבילה הזאת. לא קלפים, משהו, אני רציתי דווקא אותו. ובואו נעבור לחבילה הבאה, והפעם נפתור גל. פשוט נעשה לכם ספילרן. קודם כל זה. אם אתם רוצים, אבל עושה את זה הפוך. אם אתם רוצים. עכשיו אני אפתח את שער. אני אחפש את היכולת. לא, אתה לא צריך, פשוט תעשה. הנה. היכולת היא... עין. דבר שני. בן אדם. תנחשו מה? אש. אם בא לכם... פצצה גרעינית. ו... ביצה שאני לא יודע למה יש לה ביצים גדולות. בואו נראה פשוט לפי הסדר. קלפו. אקזקיוט. טוב. אוקיי, זה לי אקזקיוט. ועכשיו... עוד בן אדם משעמם. כמו שאני סובלת. אני... לא אמרנו את אנרגיה. אני מאמר כמו בהתחלה כזה, אנרגיה אבן. אוקיי, איש. קלף כזה. ויסטאר, עוד פעם. לא יודע למה זה שימושי, אבל ניקח. איפה זה?
איפה וסטארס? הנה. זה לא מסדר טוב. זה אתה אמור לשים מעל זה את כל... רגע, שמת מעל זה את כל הקלפים שהשגת, שים מעל זה את כל הקלפים שהשגת, יופי. אז כן חברים, הקלף הבא הוא כזה, אחלה קלף. ועכשיו יש לנו, אני חושב אנרגיה, לא. סייטר. אוקיי. זה הקלף המיוחד, כאילו אני אעשה את זה מההתחלה. זה האנרגיה. תראו, זה סוג... לא היה לנו אנרגיה. איזה סוג זה? מים. וזה פיתוח של איבי. כך גם זה השלך. אם אתם רוצים אותו, תפתחו איבי, או שסיכויים קטנים תמצאו על הרצפה. אז כן חברים, יצאתי נחסר. ויכולתי... כנראה ויסטאר זה במקום... יש משעמם. יאללה, אז כן. ולזה האחרון שלי. בואו נראה מה יצא. בינתיים. גם זה האחרון שלי. יאללה, אז כן חברים. לי שנייה בה. יאללה חברים, אני פותח כפי שאתם רואים זה. אוקיי, זאת החבילה האחרונה שלי, בואו נראה מה איתי. הלאה חברים, בזמן שאנחנו מדברים איתכם, אז תשימו סאב ולייק, נעריך את זה מאוד עוד בן אדם זה עזר לנו להתקדם, ואם יהיה כאן יותר מ10 לייקים, אז נעשה עוד פרק של קלפי פוקימון ונקנה. ואגב חבר'ה יקרים, שתדעו, יקרנים, זה עלה לנו 277 כל זה. תבינו, עשינו השקעה, עשינו סרטון בשבילכם, בזבזנו 270 שקל. יאללה, אז כן חברים. תבינו, בשבילכם כל זה. אוקיי, אז אנחנו מאוד נשמח שתשימו סאב ולייק. בואו נתחיל מהסרט, אני חושב שזה אנרגיה. אני מאמר על... וואלה, הפעם אני חושב... רום! זה יותר מנדיר, זה אגדי. אז כן חברים, זה ארשיפו, נכון? הקלף האגדי. ארשיפו. הקלף האגדי. אז חברים, מה אתם אומרים? אני חושב אנרגיה... איזה אנרגיה אתה חושב? אתה שם מהכל על אותו אחד, טיפש. מה? טיפש. מה? אני מאמן, כזה. היי, לאש יש את הפיתוח של הפיתוח של זה. לא. לאש. כן, את זה לא. את הפיתוח שלי. גם לא. סייטר, וואלה, אני אוהב סייטר. סייטר? גם לי יצא. אני חושב שזה הפוקימון. מה זה? תראו, זה אחד מהפיתוחים של סייטר רשום. ועוד שנייה. ומטה, לא נורא. רציתי שזה יהיה מי. והקלף המיוחד שלנו. לא, יצא טוב. אז כן חברים, זה הסרטון שלנו. זה היה גל, זה הייתי אני, ונתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.